אז תודה רבה לערן ונוי שארגנו את היום הזה ואת המפגש הזה, ואני רוצה להציע לכם שתי שאלות קונקרטיות בתחום של קירובים דיופנטיים. אז אני אתחיל בשאלה כללית, האם חיתוך הזהב הוא בקבוצת קנטור? אז תכף אני אדבר על זה קצת. אחר כך אני אגיד שזו שאלה קשה מדי בגרסה שאני תכף אציג, ואני אחליש את אחד התנאים, או שאני אחליש את חיתוך הזהב, או שאני אחליש את מה זה להיות, מה זה את, בקבוצת קנטור. אחר כך אני אדבר קצת על איך ניגשים לשאלה כזאת. אז חלקכם בטח ראיתם את הנוסחה הזאת, שיחס הזהב שווה ל-1 ועוד 1 חלקי 1 ועוד 1 חלקי 1 ועוד וכולי. אז צריך לחשוב על זה קצת ולהסביר להסביר למה יש גבול לתהליך הזה של התהליך הזה, אבל מדובר ב... אפשר להראות שזה פשוט, אם עוצרים בכל שלב סופי, אז אלו שתי סדרות מונוטוניות, אחת מונוטוניות, בכל שלב זוגי זה סדרה מונוטונית עולה, ובכל שלב אי-זוגי זה סדרה מונוטונית יורדת, אז יש גבול, והגבול חייב לקיים את הנוסחה הזאת, שאחד חלקי פי ועוד אחד שווה לפי. זה פשוט בגלל ש... אני לוקח אחד חלקי הדבר הזה, ומוסיף את אחד, אז נשאר עם אותו דבר. ולכן זה חיתוך הזהב, כן? זה מה שאתם מכירים בתור... המספר שמקיים את המשוואה הזאת. זה שווה ל... אחד ועוד שורש 5 חלקי 2, שזה 1.6 וכו'. אז האם הקבוצה הזאת נמצא, האם המספר הזה נמצא בקבוצת קנטור? אז האם הפיתוח בבסיס 3 של המספר הזה מכיל אינסוף אחדים? זאת השאלה שאני רוצה לשאול. אז האם הפיתוח בבסיס 3 של פי מכיל אינסוף אחדים? אז ברור שהוא מכיל מספר סופי של אחדים. אפשר לבדוק את זה עם מחשב ולראות שזה נראה כאילו הוא מכיל מספר אינסופי של אחדים, אבל זאת שאלה פתוחה, והיא שאלה פתוחה מאוד מאוד קשה. ולמה זה קשור לקבוצת קנטור? אז זה שקול, באופן שקול, האם 3 בחזקת n פי מודולו 1, האם קיים יותר נכון לא קיים n, כך ש 3 בחזקת n מודולו 1 נמצא בקבוצת קנטור. זה אלו שתי שאלות קשות, שקולות, ואת קבוצת קנטור פשוט אפשר להגדיר בתור כל המספרים, ככה ש כל ה-x'ים כך של x n n 1. אוקיי, בוא נכתוב את זה ככה. x שווה לסכום של a AI כפול 3 במינוס I מ-0 עד מ-1 עד אינסוף, כאשר AI הם מספרים בין 0 ל-2, מספרים הם או 0 או 2, כלומר זה כל המספרים שהפיתוח בבסיס 3 שלהם לא מכיל, כל המספרים בין 0 ל-1 שהפיתוח בבסיס 3 שלהם לא מכיל את הספרה 1. אז
אז עכשיו, בגלל שזאת שאלה כל כך קשה, אפשר להחליש את אחד התנאים, להחליש את אחד ה... כן, להחליש אותה כדי לקבל שאלה קצת יותר קלה. אז הנה שאלה שאפשר כבר להתחיל לחשוב עליה אם אתם רוצים. שאלה? האם קיימת סדרה? B1, B2 וכולי של מספרים ב... אוקיי, נקרא לזה B, של מספרים של 1 ו-2, סדרה אינסופית של 1 ו-2, כך ש המספר ששווה ל-B0 0 ועוד 1 חלקי B1 ועוד 1 חלקי B2. עכשיו המספרים B1, המספרים BI יכולים להיות או 1 או 2. אז האם קיימת סדרה כזאת כך ש-X נמצאת בקבוצת כאן? אז התשובה היא שאמור להיות מספר כזה, אבל אף אחד לא יודע להוכיח את זה בינתיים. אז אני יכול לתת רעיון. איך לנסות להתחיל לבנות מספר כזה? אז אם תיקחו סדרה B שתהיה מחזורית, אז זה לא כל כך יעזור לכם, כי תתקלו שוב פעם באותה שאלה מאוד קשה שהייתה בדף הקודם, כן? אם הסדרה היא מחזורית או מחזורית בסופו של דבר, אז תקבלו מספר ריבועי, ואף אחד לא יודע אם יש מספר ריבועי בקבוצת קנטור. אבל אפשר לנסות לבנות סדרה שהיא קצת יותר מסובכת מסדרה ריבועית. אז רעיון, מה לגבי סדרה אוטומטית? אז מה זה סדרה אוטומטית, או הגדרה שקולה למה זה להיות סדרה אוטומטית? הגדרה B אוטומטית, או B בנגיד 1, 2 בחזקת N היא אוטומטית, היא K אוטומטית, אם קיימות העתקות פי שמעתיקה מ-1 עד K, קיימות העתקות מאיזושהי קבוצה A, אם קיימת A סופית, והעתקות פי מ-A ל-A בחזקת K, ופסאי מ- A ל-1, 2. כלומר, להעתקה הזאת אני אקרא כלל הצבא, שמחליפה כל סמל ב-A ב-K סמלים, ולהעתקה הזאת אני אקרא קידוד, שמחליפה כל סמל ב-A בספרה 1 ו-2, ונניח גם לצורך פשטות, ונניח שקיימת A0, ב-A כך ש פי A במקום הראשון שווה ל-A, פי A0 במקום הראשון שווה ל-A0, כלומר A0 עובר, כלומר A0 עובר תחת פי לאיזושהי סדרה באורך K שמתחילה ב-A0. אז B נקראת K אוטומטית אם B שווה, אם כך ש B שווה לקידוד של הגבול של מה שקורה אם מפעילים את פי אינסוף פעמים, אז פי N של A0.
אז בגלל ש-A0, בגלל ש-P שולחת את A0 לסדרה שמתחילה ב-A0, אז הסדרה הזאת כל פעם תתחיל באותו סמל, אז לסדרה הזאת יהיה גבול, ואז נקודד אותו, נשתמש בפסאי כדי לקודד אותו לסדרה של 1 ו-2, והשאלה שלי היא האם אחת מהסדרות האלה יכולה לתת מספר בקבוצת קנטור. אז רק הערה של, הערה לגבי מילה אחת של עזרה, עזרה. יש השערה מפורסמת של פרסטנברג, השערת פרסטנברג. אחת מהשערות שלו ממאמר משנת 71 אומרת שאם מסתכלים על הפיתוח בבסיס 2 והפיתוח בבסיס 3 של כל מספר, אז לכל x, אוקיי, לכל x לא רציונלי, אם מסתכלים על הפיתוח בבסיס 2 של x והפיתוח בבסיס 3 של x, הם לא יכולים להיות שניהם ביחד פשוטים מדי. אז הסימון הזה הוא בשביל האנטרופיה של הסדרה, האנטרופיה הקומבינטורית של הסדרה של הפיתוח בבסיס 2 של x והפיתוח בבסיס 3 של x. אז אני רק אגדיר מה זה האנטרופיה הקומבינטורית. זה דבר מאוד פשוט, שאם x1, xn היא איזושהי סדרה הגדרה. xn איזושהי סדרה מעל מספר סופי של סמלים, אז a סופית, וxn סדרה, אז אפשר להגדיר את הסיבוכיות, אוקיי? את הסיבוכיות של x בתור סיבוכיות בזמן t, אז לכל t נגדיר את הסיבוכיות של x לסדרות באורך t בתור כל ה-y'ים באורך t, כך ש... או המספר של כל ה-y'ים באורך t, כך ש-y מופיע איפשהו ב-x, אז כך שקיים s, כך ש-x s ועוד 1 שווה ל-y 1 ו-x s ועוד t שווה ל-y t. כלומר זה סך הכל כל הסדרות באורך t שאפשר למצוא ב-x, ואז האנטרופיה הקומבינטורית של x היא פשוט קצב הגידול של הסיבוכיות. אז זה הגבול שואף לאינסוף של log ctx חלקי t. אז והשאלה שאני שאלתי למעלה היא בעצם שאלה על מה קורה כשמחליפים את אחד הפיתוחים, נגיד את הפיתוח בבסיס, לפי בסיס 2 של x בפיתוח לשבר משולב של x. אז עוד שאלה, או שאלה, מה האנלוג של השערת פרסטנברג? או האם יש האנלוג?
נידון עבור H3 פלוס H לפיתוח לשבר משולב של X. במקרה שכן, אז צריך להיזהר עם השאלה ששאלנו קודם, כי סדרות אוטומטיות הם לא, אולי הם לא יהיו מספיק מסובכות כדי להימלט מהשוויון, מהאי שוויון הזה. אוקיי, אני רוצה להציג עוד שאלה בזמן שנשאר לי, וזה כשאני מחליש את מה זה אומר להיות בתוך קבוצת קנדור, במקום להיות בתוך קבוצת קנדור אני אומר, אני אחליש את זה להיות ליד קבוצת קנדור. אז שאלה, כמה קרובות נקודות בקבוצת קנטור למספרים ריבועיים? אז המטה השערה שצריכה להיות בראש כששואלים, כשמנסים לענות על השאלה הזאת, היא שבדיוק כמו מספרים ממשיים, בדיוק כמו שהם מצפים ממספרים ממשיים, אז אני אתן את ההשערה. ההשערה היא ש שכמעט לכל מספר בקבוצת קנטור קיימים אינסוף אלגברים, אינסוף מספרים ריבועיים אלפא, כך שהמרחק בין X לא בהכרח שווה לאלפא, אבל המרחק בין X לאלפא כמעט לכל מספר X בקבוצת קנטור קיימים אינסוף מספרים ריבועיים אלפא, כך שזה קטן מ-1 חלקי הגובה של אלפא בשלישית חלקי כפול הלוג של הגובה. אז כאן H כאשר כאשר H הוא הגובה, הוא המקדם, הערך המוחלט המקסימום של הערכים המוחלטים של הפולינום המינימלי שלה. אוקיי, ולמה המספר הזה זה מה שאני מצפה מכל מספר, הגודל הזה זה מה שאני מצפה שיקרה לכמעט כל מספר ממשי, ולכן אותו גודל צריך להתאים גם לכמעט כל מספר בקבוצת קנטור. אז כשאני אומר כמעט כל מספר בקבוצת קנטור, אתם יכולים פשוט לחשוב על מידת האוסדורף שאריאל דיבר על הסרט. מידת האוסדורף על הפרקטל, על קבוצת קנטור. אני לא יודע עוד כמה זמן יש לי. סליחה? הבנתי. אז אני רק אגיד שהדרך לחקור את השאלה הזאת עוברת בשאלה ا
בשאלה, אז רעיון, האם האם השריג אחד איקס איקס בריבוע, האם לשריגים התלת ממדיים האלו שאחד איקס איקס בריבוע פועל על זד שלוש ועל זה פועלים עם מטריצה אלכסונית עם ערך עצמי ראשון גדול מאחד והשאר קטנים מאחד, אז האם לסריגים האלה יש וקטור קצר כאשר t שואף לאינסוף או ל-t גדול כרצונכם, כן? אז רציתי להראות לכם סרטון איך נראה, כן, אז הדבר הזה הוא מרחב הסריגים התלת ממדיים מקו ווליום אחד, אפשר לחשוב עליו בתור מטריצה מדטרמיננטה אחת שפועלת על הסריג Z3, אז יש שם תשעה משתנים של המטריצה וצריכות לקיים את המשוואה של הדטרמיננטה, אז זה מרחב ממד 8 ועליו פועלים עם משהו חד ממדי, אז מין עקום בתוך מרחב 8 ממדי. כדי להתחיל להבין איך העקום הזה נראה ולמה הוא אמור למה אמורים להיות לו וקטורים קצרים מדי פעם לסריג הזה, אפשר לרדת ממד אחד ואז לקבל את מרחב הסריגים הדו-ממדיים שזה הופיע בהרצאה של טלי. אז אני אראה לכם את הסרטון הזה שמופיע באתר של ג'וס ליס. בסרטון הזה אתם רואים את ה לולאה שבאמצע, הלולאה הצהובה הזאת, וזה הלולאה של כל הסריגים מהצורה 1x, 0, 1, z, 2, ומה קורה לאוסף הזה של הסריגים כשמתחילים לפעול עליו עם הזרימה האלכסונית, עם הזרימה הגיאודזית. אז אם אתם רוצים הסבר למה מרחב הסריגים נראה כמו המשלים של הקשר הטילטן, אז דברו על זה עם טלי, כי היא יודעת טוב להסביר את זה טוב. ומה שאנחנו רואים זה שהמסלול הזה הולך ומתפלג אחיד, או יכולים לדמיין שהמסלול הזה הולך ומתפלג אחיד, הלולאה הזאת הולכת ומתפלגת אחיד במרחב, במשלים של הטילטן ככל שהזמן עובר. אז אלה סוג השאלות ששואלים כשרוצים לענות. אז עכשיו במקום להסתכל על הלולאה הזאת כמו שהיא, פשוט תסתכלו על קבוצת קנטור. אוקיי, בזה אני אסיים. אז אם זה היה מרחב הסריגים, וזאת הייתה הלולאה הסגורה שאני דוחף אותה עם הזרימה הגיאודזית למטה, אז במקום להסתכל על כל הולנאה, תחשבו מה היה קורה אם היינו לוקחים את קבוצת קנטור, רק את קבוצת קנטור ואותה דוחפים למטה. האם זה עדיין היה מתפלג אחיד או לא? אז זאת בעצם השאלה שקשורה לשאלה ששאלת. אוקיי, נסיים כאן.